ערב טוב ושבת שלום לכם. מחרתיים ימלאו 100 ימים למלחמה, 100 ימים שבהם מוחזקים 136 אזרחים ישראלים בשבי חמאס בעזה. הממשלה אומרת שהמערכה הצבאית למיטוט החמאס היא שתביא לשחרור החטופים. כן, זה עבד כבר פעם אחת כשבזכות הלחץ הצבאי הגענו לעסקה שבה שוחררו עשרות חטופים. אבל נדמה שההיגיון הזה כבר לא עובד יותר. יחיא סינואר לא חושב כנראה שהוא ירוויח משהו משמעותי מהפוגה של כמה ימים נוספים, בזמן שישראל חוזרת ומכריזה שהיא לא תעצור עד לחיסולו. ולכן, למרבה הצער, ייתכן שאין מנוס, ובקרוב מאוד ישראל תצטרך להכריע או שחרור חטופים או חיסול חמאס. לגיטימי לבחור כך, לגיטימי לבחור אחרת, אבל לאחר 3 חודשים כדאי אולי להפסיק להשלות את עצמנו שאין סתירה בין השניים. אם שחרור החטופים הוא הערך העליון שנמצא בראש מעיינינו, אז המדיניות הקיימת צריכה להשתנות. אחד מ-136 החטופים הוא טל שוהם, אמא שלו, כאן דיברה אליו השבוע. טל שוהם! טל שוהם! טלטלוני שלי! טלטלוני שלי, אנחנו עושים הכל להחזיר אותך הביתה. אבא גם נוסע בכל העולם. אני רוצה שתדע שאנחנו שומרים על עדי ועל הילדים, אנחנו לא עוזבים אותם לרגע. טלטלוני, אנחנו יודעים שאתה חזק, אתה חזק, ותישאר, תשמור על השפיות, אתה חייב לחזור חזק בשביל עדי והילדים. אנחנו הופכים עולמות, כל אבל בשביל שתחזור. טל שום, אני מתגעגעת אליך כל כך. ממש על הנושא הזה נרחיב כמובן גם יפה אדר, מי ששהתה בשבי 49 יום, בת 85 מניר עוז, תהיה איתנו כאן בהמשך המהדורה. ובדיוק בנושא הזה של החטופים אנחנו פותחים את הערב, את המהדורה הזאת איתך, סולימאן מסוודה, עם הידיעה על אפשרות קרובה למעבר תרופות לחטופינו. אחרי כמעט 100 ימים בשבי מואב, בפעם הראשונה צפויים להיכנס תרופות לחטופים שנמצאים בעזה, שנחטפו על ידי חמאס. אנחנו מדברים על תרופות מצילות חיים לחטופים, חטופים במסה גדולה שזקוקים לתרופות האלה כדי להישאר בחיים. איך זה יתבצע, מי יעביר את התרופות האלה, באיזה תרופות מדובר, ועל התפקיד של קטר מאחורי הקלעים לשכנע את חמאס לעשות את הדברים האלה. מיד נביא את כל הפרטים. הכותרת היא כותרת. כנראה בימים הקרובים לא יהיה שינוי, תרופות סוף סוף יגיעו לחטופינו שם. תרופות תמורת תרופות. בינתיים, הדיון בהאג בתביעה נגד ישראל באשמה של רצח עם בעזה. הדיון הזה מסתיים היום לאחר 2 דיונים שם. ישראל היום הציגה את עמדותיה. מצטרף אלינו מהאג שליחנו דובי גילהר. דובי, ערב טוב. תכף נדבר על מה היה היום, אבל איתות משמעותי מגיע מגרמניה שמתייצבת לצידנו, דובי. נכון, סיפור מאוד מעניין כאשר גרמניה ממש בשעות האחרונות מוציאה הודעה מטעם דובר הממשלה בברלין, ובו היא אומרת שהיא מצטרפת כצד שלישי לימין ישראל בדיון בבית הדין הבינלאומי לצדק כאן מאחוריי בהאג. על פי אמנת הג'נוסייד, הרצח עם, מדינות יכולות להצטרף לדיון כצד שלישי, וגרמניה בוחרת לעשות את זה כי היא אומרת, אנחנו יודעים בדיוק מה קרה ב7 באוקטובר, היה רצח נתעב, פעולות בלתי נסבלות של חמאס, ונגדו ישראל לוחמת, ואסור לעשות שימוש פוליטי. גרמניה רואה בתלונה הדרום אפריקאית שימוש פוליטי, אסור לעשות שימוש פוליטי ברצח עם, וכמדינה שלפני 80 שנה, אם אפשר להזכיר, מואב, הייתה אחראית לג'נוסייד של הג'נוסיידים, שואת העם היהודי, יש לזה משקל, ואני חושב שבמשלחת הישראלית התעודדו מאוד כאשר שמעו שגרמניה מצטרפת כצד לעתירה הזאת. מלבד זאת בהחלט יום ששינה לגמרי את התמונה. אם התמונה אתמול הייתה מעוותת לחלוטין, נציגי ישראל עלו ביעילות אחד אחרי השני ובאמת גרזנו, אין מה לומר, סעיף אחרי סעיף את כתב הטענות הדרום האפריקאי, כאשר התקווה היא שהעלו מספיק טיעונים כדי שבית הדין יוכל, אם לא תהיה השפעה פוליטית של כל אחד במדינתו, רוסיה, סין, מרוקו, אפשר יהיה לדחות את כל או רוב הדרישות הדרום אפריקאיות.